קיבלנו מכה קשה מאוד מאוד. היום הייתי בבית שמש אצל הבן דוד, ודיברה סבתא, סבתא עם כמה, היא אמרה, איבדתי שלושה נכדים בלילה אחת. לאבד שלושה בני משפחה. המשפחה שלנו שבורה. אנחנו בצער גדול מאוד. אנחנו קיבלנו את המכה הכי קשה שיכולה להיות. אנחנו לא יכולים בכלל להבין, אין לנו בכלל הבנה בזה. אנחנו כולם מסתכלים שאנחנו חזקים, אבל אנחנו בכלל לא חזקים. קשה לנו מאוד. קשה לנו מאוד, רק אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, ואנחנו יודעים שעכשיו בורא עולם רוצה מאיתנו בתקופה, בימים האלו, לדבר ולחזק ולא ליפול ברוחנו כדי לחזק את עם ישראל. אנחנו יודעים שעכשיו אנחנו שליחי ציבור, אז אנחנו עושים את זה, אבל במסתרים אנחנו שבורים ורצוצים. קשה לנו מאוד. קשה לנו מאוד. אנחנו לא יכולים, זה קשה לנו, זה שני הילדים האלו, בלי המאמנים שהנשיא הגדול, ילדים, כולם בלי נערה טובים, וזה שניים טובים כאלו לקחת. בבית שלנו שמנו את התמונה שלהם למעלה, ואנחנו לא יכולים. איזה קשה מאוד. אנחנו שבורים מאוד מאוד. אין לנו בכלל מנוחה, אין לנו בכלל הבנה מה קרה פה. איך זה קרה שאיבדנו שלושה נפשות במשפחה? אנחנו עובדים חזק כדי לקרב כמה שיותר יהודים, ואם זה עכשיו ההזדמנות שלנו לעשות קירוב, אז אנחנו עושים את זה, ואפילו שזה גם קשה לעשות את זה, כי לנו יש איכות בכלל עם כל המכשירים וכל הדברים, אבל אנחנו יודעים שיש בזה עניין שצריכים עכשיו לקרב יהודים, ושכדי לקרב יהודים צריכים ללמוד מדוד המלך, שידיו היו מוכלכות ושפיר ושליה כדי לתאר את עם ישראל. אני התחלתי לדבר ואחר כך ראיתי שגיסי גם דיבר, והיה לי שמחה עצומה שהוא דיבר בדברי אמונה, בדברי חיזוק. בכל מקום שהלכתי השבוע כולם אמרו לי, איזה גיס יש לך שכל כך החדיר אמונה בעם ישראל, איזה זכות הוא זכה לנצל את הימים האלו ולקרב יהודים לאבינו שבשמיים, איזה עוצמות זה. אבל זה לא פשוט, זה בכלל לא פשוט, אל תחשבו לרגע שזה קל, זה קשה מאוד מאוד. זה קשה מאוד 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 קשה לנו, זה לא פשוט בשבילנו לעמוד כאן ביום הזה והדמויות שלהם מול העיניים שלנו, אנחנו לא מבינים את זה, איך הפסדנו שני אברכים כאלו ואת הבן דוד אברך צעיר שהתחתן לפני כמה זמן, שני תינוקות יש לו. זה קשה מאוד מאוד. מה שאני כן רוצה להגיד כאן,
מה שחשבתי, הגמרא אומרת על רבי יוחנן שנפטרו לו 10 בנים והיה הולך מבית אבל לבית אבל והיה אומר דן גרמד אשרה. אחד הספרים שלי כתבתי על זה שזה מחלוקת בראשונים, האם נפטרו לו כל הבנים לא עלינו או שיש לו בן אחד שנשאר לו שזה רב מתנה. רבי יוחנן היה הולך מבית לבית והיה מחזק והיה אומר תלמדו ממני שאני חזק. הקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיונות רק לאנשים גדולים. שאול המלך בא בטרוניה לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו ריבונו של עולם שרו במלכות האור ונשאר אף פעם הוא לא חטא, אז למה אני לא זוכה שהצאצאים שלי ממשיכים אחריי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ההבדל בינך לבין דוד המלך, שדוד המלך הבאתי לו ניסיונות והוא עמד בהם, אבל לך בכלל לא הבאתי שום ניסיון. משל למה הדבר דומה לאדם שיש לו חנות של קדים, הוא רוצה להוכיח שהקד שלו, הקדים שלו הכי טובים, הוא מחפש את הקד הכי חזק, הוא נותן בו מכה ועוד מכה ועוד מכה, הוא מראה לכולם שזה לא נשבר, תבינו שיש לי קדים טובים, אבל רק קד אחד הוא חזק. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, רק דוד המלך הוא רגל רביעי במרכבה, רק הוא חזק שעומד בניסיונות. אנחנו זכינו ברוך השם לגיס, שהוא עומד בניסיון קשה מאוד, והוא עומד בזה בכוח חזק מאוד, ואנחנו כולנו מסתכלים עליו ומתעוררים ומתחזקים. מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לו כוח ולרעייתו, שיהיה להם כוח ושכל הילדים הצדיקים שלהם ימשיכו לעמול בתורה, ולא ייכנסו לצער ולשבר, אלא יסמכו ויהיו חזקים בלימוד תורה. וגם צריכים לעשות הרבה חיזוק בלימוד תורה. שאלו פה כל הזמן מה הסיבה שלא בגאולה. בימים האלה אני עומד להוציא איזה ספר על הקדמה של מואחו, ואני רוצה להגיד משפט אחד, שפה זה לא סתם מהשמיים, זה קרה בל"ג בעומר. כי רב שמעון בר יוחאי אומר לנו בזוהר הקדוש בשם אליהו הנביא, אומר את זה שיהיה בדור האחרון יהיה הרבה צרות והרבה ייסורים, ועם ישראל יהיו צריכים פרנסה, ומה הפרנסה שתהיה להם ואיזה כוחות הם יוכלו לעמוד ולצאת מכל הצרות וכל הייסורים. מהו הדבר הזה שהם ינצלו? אומר הזוהר הקדוש שהדבר הזה שהם ינצלו זה בזכות לימוד הקבלה, שבזה יתפרנסו בדור האחרון. וזה הסבא שלנו הרבי דפתאי עליו השלום אמר כשרבי נשחי הקדוש נפטר, הוא כתב את זה בהקדמה שלו, הוא אומר שלקחו את כל הילדים, את כל האנשים בשבי ולשמו אותם במלחמה, הייתה מלחמה פרצה ולקחו הרבה מהיהודים שישימו אותם במלחמה ונהרגו הרבה אנשים והרבה משפחות, נהיו נשים אלמנות. ואחר כך הרב שמעון הגסי נפטר וגם היה שיטפון מהחידקל ומתו אחר כך אנשים הרבה בדבר, ועד שבאו מהשמיים לרבי דפתאי ואמרו לו אם אתה רוצה לעצור את הגזרות תחזק את לימוד הקבלה, ורבי דפתאי ישב ולמד תורת הקבלה. רבי דפתאי היה יושב ולומד, והוא היה מצב כל כך קשה, ויום אחד הוא היה הולך פה בשוק, הוא התעלף מרוב רעב, כי הוא היה עני מרוד, והתגלה אליו רבי חנינא בן דוסא ואמר לו, כל העולם כולו ניזום בשביל חנינא בני, וחנינא דהיינו בקו חרובי, ותדע לך שהלימוד הקבלה שלך מגינה על כל הדור, ואתה מתעלף כי אין לך אוכל כמו שלי לא היה אוכל, אבל למה אתה מצטער מאוכל, מהתעלפות מזה, אתה צריך לשמוח, שבזכותך כל העולם ניזון. וזה מה שאני אומר, רבותיי, אנחנו צריכים לקבל על עצמנו כולנו לדעת מה שאומר רב חיים ויטל, עבר קציר וקלה קיץ ואנחנו נושענו ורופא לאלתן המחלתנו. מה הסיבה? כי אנשים לא נכנסים לתורת הקבלה,
אנחנו צריכים לעורר כמה שיותר את הלימוד של תורת הקבלה, שכל אחד יקבל על עצמו להיכנס ללימוד הזה, כמה שיותר להרבות חילים ללימוד הזה, שהיום ברוך השם זה נכנס חזק מאוד, ושצריכים להשפיע על כולם, שכולם ילמדו, וכל אחד יקרא את ההקדמה של מואחו, ואת ההקדמה של בית לחם יהודה, והוא יראה, ויכנס בו חשק עצום, שהוא יהיה לו חשק ללמוד תורה, וזה מה שיכול להציל אותנו מהגלות האחרונה, הגלות הזאת שבעזרת השם נזכה לגאולה שלמה, לבניין בית מקדשנו, אמן כן יהי רצון. נשמע כעת דברי חיזוק והתעוררות מהגאון הצדיק, מקובל מורנו הרב יעקב אדלשמידט.